הדברים הקטנים האלה, צריך לחשוב על רעיונות, אבל בגדול בגיל הזה וכננה, זה לא שזה בעלי שאת מתדיינת עכשיו כל נושאים כלכליים, משפחתיים, ואומרת לו לבעלי, איזה כיף, באמת חיים, איזה כיף, תבנה ואם את לא מסכימה עם משהו, רוב אתה מטומטם, אתה חיים חיים אתה, אותו דבר, איך? אם אני אלך לפי כל דעה שנייה שבשלום עצמי הגוף המטומטם הזה, מה הסיכוי שאני אעשה פעם חמישית? נכון? אז זה מתחיל לבנות קירוב יחסים שאתם גרים תחת אותה קורת גג, אבל לא חיים ממש ביחד, אין פה סיכוי כל דבר. לכן הגוף שיח חייב לקרות לחבר. ואם אדם גם אומר רעיון לחשוב על זה, אני אומר, אני חושב אחרת.